לא שמו מי איזה מוד כתב שבות השבן בזה? אני חייב להבין מי זה המוד הגבר הזה. זה רק נראה לי, לא, עזוב אותי. אני מפחד, רק רוצה לשחק, אבל אני לא רוצה להביא אותו. איזה מזל שאני יוצא, אלוהים. מי זה פליימזי? מי זה? איזה אוטיסט יכול להתחזות לפליימזי? הבנתי. אחי, איזה טעות ללחוץ סטארטים רק, באמת. שומע רונן, אני יכול לקפוץ כמו מחבל, כאילו לעשות וואלה, בייט. תוויל אצלך זהו, בצ'אט. אתה ראשון תקפץ. אני לא קופץ. אמרו לי לפני אבל, זה בסדר, נכון? לא היה לי התראות. לא נכון, אמרו לי נכון. לפני זה. אני קופץ קרוב לקיר, תעשו טרייד עליי, אם אני באמת. אם באמת הם יעשו איזה משהו, אתה תוכל לעזור לי רונן? כן, כן. לך ולהיטלר. תהרגו אותו. עוד אחד שם, שפה. בן זון, יושב בהדשוט. חטפתי! אוקיי, הוא ימות עכשיו. זה. בחור נחוי! כנס לסייט, איך קל להרוג אותו. טוב מאוד, 2v1. הוא עושה ריז מהאבן, רגע, אני שם לו נייף, חכה. לא, למה? רק התחלנו. רגע, אל תמות ליאור. אני אעשה לו ריז, רגע. תעשה לו ריס. אני אעשה לו ריז. רגע, הוא עושה לו ריז. לא, בן זונה, רק אבן שרמוטה. הוא באבן. יש לך 8 כדור. בקלאץ', די רק. סמוק סיטי, פלנט, זהו. אוי, יהיה לו וסט. 4 יריות, תחליף. יש פה מלא נשקים על הרצפה. כדור אחד. וואי. לפרוץ את הסמוק. חתון של הכסף. למעלה, לא? תודה רבה קיקיס, איזה באסה, נו. כואב לי להפסיד ראונד כזה. יאללה, הכל תמיד שיטה. תקנו. נעשה להם ריז במידל עכשיו. אני יכול לדפוק סלש למידיאט שישר. תעשה לו ריז. יצאו פשוט כמו גנגסטרים, תמיד. תביאו בוסט. רגע, חכה. פרצתי. שרמוטה. יש אחד בהייווי, תזוז. מת, עוד אחד שם. אחד על הסייט A עדיין. נראה לי טריפל. בוא נעשה לו ריז. אני די בטוח שהוא טריפל, זה רק כמו לא טוב לרמפה. לא יש לי בוונטה. לבוא ל-A כאילו? מה? כן, בוא נראה. עשיתי לו ריז בסייד. אחד בוונטה, הוא יכול להגיע לפה? יכול, מאחור, כן. פשוט תלך לשם, אף אחד לא יש. אני בכוונה עושה לך בייטים רק, אני יורה משם. יש להם ריז. הם שניים במידל. פה. ביי. אתה פלינט, פדרו. Roger that. אחלה ריז, רק אחלה ריז. אתה המיין קרקטר. נראה לי בקפשוט. יש שם פלאש? יש לי... יצא? הוא לא פה. משם, אבל טוב שעמד. מידל. לא, מיד. אתה לא כזה טוב. הוא כיף אותי בריצה, אחי. נשבע הוא כיף. אני רץ עליו והוא כיף אותי בריצה, אחי. אני לא יודע מה זה החרא הזה. אתם רוצים לשחק מיד הרבה? כאילו, אני חושב שהם חלשים. מיד. רק סיפרת לרונן על העגיל בגבה שעשית? כן. אתה רוצה לראות רונן? לא, רגע, כבר שלחת לי. וואי, פעם שהייתי קטן עשיתי ריז. אתה עכשיו אתה עושה לי. עוד אחד. צריך לקחת את הבומבה. הרגתם אותו. חבק איפה שמואנה פרנק. הוא באים. יואו. מה אתה חושב על זה שקלפיקולר בארץ, רונן? זה ממש לא אכפת לי. הוא האחרון בטח עושה סייב. יכול להיות שם רון. נראה לך שהוא באמת אנטישמי או שסתם אותו? לא, סתם. הוא יעשה סייב, הוא לא. אולי נלך לראות אותו. לא. אפשר לעשות לו עימות, כמו שעשיתם לקובי. נעשה לו מוג. כל היום אתה בבית 100%. שומעים, בוא נשחק במיד כל הזמן. הלקסיקון שלו הכי מעודכן שיש. נעשה לו מוג ואז נעשה לו ריז. ריז פלסטיין. אני פורט
הם על הפן. תגיד פדרו, אין לך את הקוין של 5 שנים, 10 שנים? כל האלה? נראה לי יש לי, לא, יש לי. של 10 גם? 5 נראה לי. קודם נעשה לו את הריז, ואז נעשה לו את המור. מה אתה אומר, קודם ריז? ראית שלינזי גרם בנט ותמות להם בבוקר? לא רוצה. זה אוטיסט, באמת שאפשר לצפות לאוטיסטיות הזאת. אחד קרוב. אחד... שקט, שקט. אחד משמאלך, פדרו. ממש משמאלך. בואו לבי, בואו לבי. ביקליל. עוד אחד משמאל, פדרו. משמאל טוב? בא למאה או בא לריז? המאה! הוא היה שחקן משמאל, הוא פשוט עשה... מידל, בתומך ב... הם שתיים שתם נראה לי. הוא יכול להעמיד כנראה. בא למאה או בא לריז? מה זה הזווית הזאת? לא ידעתי בכלל שהיא קיימת. או שיבוא ונטו מידל, מידל, מידל. כן, כן, יבוא מהמידל, מאחורה. יש לי פלאש לא עושה לך ליאור. זוז. אשכרה יש פה מישהו, אני מת. יש להם נשק טוב? אחד בבן. אבן? יור, עשו לו ביג. גט ריז. עם הריזים שלכם, אחי, זה דור זה ועם אמא שלי. היטלר בזמן הלא נכון. לא יודע, יש כמה אחוזים שהוא לא צחק, אחי. גם לא דיברתי עם שירן הרבה זמן. לא הייתי... לא הייתי טוב ברציני. וואו, איזה פיצוץ יהודי. כן, הוא הביא לכלום איזה... אני לא HP. תביא לאור. זה באסה, טיימינג לא טוב. קופסה, קופסה. קופסה וזה. זה מה שלהם. של לג. פה, מתחת לרק. מתחת לגופה של רק. אחד ממש מתחת, דני. דני, שמאלה. מתחת. נפול פלאש. ענק. איך? אוי, בן שרמוטה. יאללה. אחלה ריז עשינו לו. איזה פלאש, עד שאהבתם? ראיתם איזה ריז עשיתי לו? בן כמה אתה רק? 19. אשכרה. איזה מדהים זה שליטרלי 3 אנשים בשיחה הזאת, אתה חסום אצלם. כן, זה באמת... לא, כן, זה באמת אומר משהו על הבן אדם. אני אומר איך הוא חי עם עצמו. יש לו מטורף, כן. בעצם זה שהוא שחקן טוב ב-CS מעיד על זה שהוא מוכשר כבן אדם. אבל כנראה שעם לא, כל הוא הגישות... טרול, הוא אדם חכם. מה זה טרול אחי? הוא השתגע, מה לעשות? שימו עוד פעם את הרימון הזה, חבל. רואה דני? הכל טוב. פיוטו מה יוצא, רגע, אני שם פה פלאש, אני אכנס. רגע, אני שם פה רימון, נשבור את זה. שבור. הוא שמאלה. שמאלה שם. אני פורץ, הוא מפיק עם הראש. שם אני פורץ את זה נראה לי. הוא פורץ הבן... למה שיפרוץ את זה? הוא קרוב למיד. ואחד הלך ל-A. כנראה 2 ב-A חבר'ה. לכו בי, זה טוב. כן, אני חושב של בי... וואו, איזה פרדיקט על האנגל, מה זה? אמרתי לך, הוא קרוב. אני באוף אנגל, הוא יוצא בפרפייר, אחי. מה זה החרא מה הזה? זה עם ביזרון חכם? עושים לך הרבה רעש. בוא לבי, בוא, אל תהיה פחדן. בן זונה, חולה סרטן. מהבנט, אחי. מי עושה דבר כזה? עוד ככה מוכן? יש כל כך הרבה זוויות דווקא לזה ככה. רגע, זה לא נוגע. אתה הולך להישרף. לא, זה לא נוגע בו. זה גבו בסוף. דקה 128, אוי, נו, $5. מה אתה עושה? רונן צאו, נסיך מחזיק שלי, לכם את הסיטי, תיכנסו כבר! התגעגעתי אליי. אני לא רוצה להציק לך יותר מדי בשיאה, יש לך מוני לזה, בטח, אבל מוני ידעתי אישי. מגיע לי VIP של כבוד על העבודה הנאמנה שאני זה עושה. ענקה, שתהיה בארץ. אוהב אותך פדרו שמאלי, הוא רענן, לא ושיהיה חושב לך על זה. יום איתן ניסי מצוין. תודה רבה. עוד אחד על הסייט, אני מת. ליאורס לייף. פשול בטח נחוי, אבן, לא? פשול נחוי. אני לא קופא. תעשו בוסט. rest in peace, אריבידרצ'י. בלי ריזים, פליז, בלי ריז. אתה הבטחת. ויזיונר! let's fucking go! אבל שמע, איזה תיאר הוא יצא מי ש... בחירה.
הוא לא רוצה לצאת לעולם ולעבוד. איזה אדשוט עם הטק 9. לקחתי לו ריז, לקחתי לו את תרשום לו כל גט האורה. ריז. זוג עבודה. לא יודע, אם אני אטריל אותו, זה רק יגיד, נקש תודה לתרומה, חקר, אוהב אותך. לקחתי לו את כל תשמע, האורה. שסי זה התוכן הכי טוב שיש, לא יודע איך אין לזה יותר צופים באמת. תרשום לו את זה רק. בוא נגיע ל100 צ'אטרים, צ'אט כפרה עליכם. אתה יכול להביא לי ביוסט למיד למישהו? תראה, הוא רשם לך ג'נריישן לוסט. אפשר... מה אתה עושה, דני? בוא'נה, רימית. אתה רואה מי שמרמה? למה רימיתי? מי שמרמה בעל הריב. מובמנט 100, פיניש 0. מאיפה נפלוץ אותם? אני לא יודע. בעל המאה או בעל הריז? יש פה אחד ליאור, אני שומע אותו. הוא מתהלך פה, הנה. רגע. שנייה, אני תופס אותו, רגע. קח את הזמן. אמרתי לך. אחלה פדרו, וואלה אחלה... רגע, אבל רגע. אמרת רגע, אני מחכה. רגע, מה אני רואה, אחי? מה יש לך? יש לכם את רונן בלרק למעלה מאחורה, אתם יכולים לקבל לך הכל. חכו מה שנייה. זה שמאל כזה, אחד אחי? ביסייט. זה בוא נמי, אוי, אנחנו צריכים את היוטיל שלך. מה, תחכו שנייה, תחכו שנייה. ז'ימונוי. חכו. יא אחי יקר. יש לך למה? גשר? חכו, לא, לא, אני בא למה? להם בק. הוא תפוס 2, רונן תופס 2. לא, תביא, אתה... תביא, קח, יאללה, קח. הוא ראה אותך. בואנה, אתה לא מתבייש? אבן. סייט, one side, one bomb side B. בסייד, ניק, לא היה לי אופציה לזרוק עליו מולי, הוא מכוון לזה. רגע. מי זורק מפה נוסקופ? לא, למה לא נוסקופ, אחי? למה? אתה עושה? אמא שלך, למה? בן שרמוטה. תעיף אותו. אחי, זה אפילו לא, זה לא טרול מצחיק, זה סתם לצאת אוטיסט, אתה לא יודע להטריל, לא יודע שאתה אוטיסט. מטומטם, אנחנו לא משתמשים במילה הזאת. לא יודע שזה אפילו לא טרול מצחיק. אל תגיד אוטיסט, אבל בן דוד שלי אוטיסט. בדיוק, תסביר לו את זה. איזה בן דוד שלך ביודנראט, אחי? איזה בן דוד שלי אוטיסט? בייזנס גרופן בן דוד שלך, עלק אוטיסט. ביודנראט. וואו. לא נורמלי, הרונן, ג'י אז. תביאו בוסט בדיליים, עכשיו ישימו דברים. מה זה, זה רימון? מה זה, אחי, חיל האוויר, באמא? לא, לזונות אחי. אני 50 HP, קח, דני. יש לי את 9. אתה בטוח שאתה רוצה להביא לי? בואו, כנסו למידל. למה, רוצה אתה לא למידל? רוצה? לא, אני אלך למידל לך. ככה אני אנסה אני לא יודע, היה לי לא. שמתי לו דינק. שם רימון רגע. בוא נעשה ב... אחד ביסייט. 1 HP, אחד מה זה הניידים האלה? דבר עליי. אני איתך פדרו, אני איתך. סייד! איפה הוא? אתם רואים את הסימונים שלי, נכון? לא מחכה. אף אחד לא עושה רוטח. שאונה. הם לא עושים, הם בחיים לא עושים פושים, אני תמיד מצפה פושי, בחיים הם לא עשו פושי כאילו. יש לו פויקי. חזרתי הייתה לסבתא שיום הולדת 67. ולא לענות. למה לא קראתי את זה? הבין בחיים את סוד הריזיות. איך אני אוהב את המשחק הזה באמת, איזה משחק כיף זה. אין משחק טוב שישתווה לזה בחיים. צריך יותר סטרימרים של סיר. אתה כאילו זורק לצד, אתה לא שיצליח לך או שאתה תהיה מובן. הייתי בטוח שזה יהיה יותר טוב בראש שלי, יהיה פה עוד רימון. אתה רוצה כמו לתת החיים, לי כי פה? אתה אומר כאילו אתה מהמר על האורה שלך. אני מבין. הכל זה הימורים בסוף. מת. או שאתה מצליח, או שאתה מובן. תחזיק את זה רגע. הרגתי בבי. סייד. מאחורה, רונן, מאחורה. גט ריזד. באמת? הוא לא מפלינט, אחי, הוא עושה בניופ וזורק את הבום. לא צריך בוסט לזה יותר, אני מת. כן צריך. בוא נעשה פרמיר, אבל לא? זה לא... זה פרמיר. למה אמרתי לך, נו שלא תטריד, וואלה כואב להפסיד פה. היי רונן, יש סיורים היום. היה לפני 3 ומשהו שעות אחי. היה לו תרומה. וואלה, סי השוט יכול לצחק מלא, רק מה אני צריך שתכתבו, בבקשה תכתבו, בבקשה קצת תדברו, מה איתך דנגור, בן אדם בסייבר עובד, בן אדם מרתק אחי. פרידמן, הבן אדם הכי גאון שראיתי בחיים בצ'אט. שאלו אותו שאלות.
ביחד רגע, נפיל ביחד. רגע, שובר לסמוק הזה, איך איזה שקוף אחי, ידעתי. יפה, ענק. אבל ראיתם איזה שקוף זה? עשו לי ריז שעושה בבינק, פיק כזה פלאש. גרוע. למה הם לא פורצים A אף פעם, אחי? תודה רבה. אחד פרץ B. אם אתם הולכים ל-B כנראה זה קליר. אחד פרץ A, אחד B. אחד עם מוב שם, אל תפיל אותו. בוא נראה בסריז. למה? אתה חייב לעשות את זה, למה? אתה אפילו לא פותח את הסקופ! רק תראה את ה-HP של דני. אוי ואבוי, למה אתה... הוא יצא החוצה פה, לא? כן. היי בן זונה. אמרו לו טוב לסגור אותם. כמו בריטק, פדור. כנס לתוך הסמוק, סמוך עליי, כנס לסמוק. זה גם טוב. איך הוא הביל אותי, אחי, לא, בחיים שלו חשבתי... גרוזינים הם לא חכמים, צ'אט, גרוזינים לא חכמים, באמת. טעות שלי. אני הייתי הורג אותו ישר רץ לסמוק. נסטרי. ישר נכנס לסמוק אחי אחרי הקיל הזה, זה 100% ווין, 100%, עד שהוא מוצא אותו אין לו זמן לנטרל כאילו. הם לא חכמים באמת. ירד לך כל האורה עכשיו פדרו. רשמו לי RACC נייס צ'יט. RACC. אני פורץ בי, קחו את הבום. עכשיו פוחל לאוויר במין, זוז זה דני זוז, אתה תקבל רימונים עכשיו. לא זורקים כל הראונד. בוא נעשה קונטקט A, חכו שנייה, קחו את הבומב מישהו. הם עושים סמוק. רגע דני, בוא פשוט ננקה הכל לאט לאט. אשכרה שם לי אדשוט. זה לא של לפוצץ סמוק כאן. יש מצב שהוא יהיה פה גם אחרי, בצד ימין, אני בודק את זה רגע. מה זה? איזה חיל האוויר? לא יודע. חכו. הם מתו כבר 2. תסתכל שמאלה, נסתכל ימינה. נסתכל. זה סמוק כד השמן אחי! אין פה. נזדק ימינה, סתכל שמאלה. מופל. מה? הוא קרוב בזה, בן זונה, חולה סרטן. רק אם אתה מביא את זה, אתה אחד הגנגסטרים ואני עושה לך ריז. לא, זה אם אנחנו ננצח את כל המשחקים. וואי, תביא לי מקדונלדס אם אני מביא את זה. אמרתי, זה היה תנאי אחר. אבל אני שם לך בהזמנה הגדלה אם אתה מביא את זה. תראו איזה טריירד היהודי הזה. נייסטרי. אם היית נותן מקדונלדס לא הייתי מביא את זה. אני פותח לי את הצ'קרות. לך צ'אנס לקבל מקדונלדס לפני זה. כבר הטרלת. אבל קיבלתי מקדונלדס. לא, אבל הטרלת. בוא יש רק CS היום? עד שימאס כאילו. אני נשבע שזה משחק טוב, מי שלא FCS זה מי שלא שיחק אף פעם. אחי, רק לי ולכמה בנות, בוא נספין גול. אני כמו ה... נכון? דנגו רביל לך רק כמו הסיידקיק שלו. הייתה צ'יק שם. מי שרוצה בוסט ככה זה בוסט טוב. אחי, אני כמו הפרויקט. לא מאמין, איזה נכים הם באמת, הם כל כך טיפשים הקבוצה שנגדנו. קח חכה. פדור, קח חכה. אם הייתי מגיע לשם חצי שנייה לפני הוא מת. אני יכול לעשות רביל אם אתם רוצים. הוא כל כך... זה שהרג אותי הוא ממש לא, זה כדור מת. איפה זה אף הנעיד הזה? זה מהסייט נראה לי. מאיתנו. יש סיכוי טוב ש... אני אומר תקשיבו רגע, תעשו מלא סמוקים אחד אחרי השני ותיכנסו בהם ואז תצאו מהצדדים. זה פלי הזוי. שימו סמוק עוד אחד ליד, עוד אחד, שימו הכל סמוקים, 7 מלא סמוקים, זהו, כנסו דרך זה. בשיפט. עוד אחד מאחורה עם הוא יש מאחורה. אז למה שמתם סמוקים אם אתם לא נכנסים? בוא בלה, עזוב אותי מפה. מה, אבל דני בפנים, אחי. רגע, דני לרק. לא, דני. לא. תן לפני דשוויץ. ליאור. פדרו, מה עושים? פדרו! תקשיבו לי טוב, תכוונו שמאלה, תיכנסו לוונטרום, תעשו בוסט ואחד יצא ויעשה משהו אחר. עכשיו 30 שניות. רוצים סכין לוונטרום, אני זה, מחפש. לכו לזה, כן. און הדשוט בסייט. אני מביא את זה. יש ראוואפ עליי. נעזור לאוואפ עכשיו, הוא יעשה קקי במכנס. אין לו זמן, אחי. יריתי במסך שלכם? היית עליו, אבל לא... באמת, אני יריתי. הלבים שלך עושים לי את היום, אוהב אותך מיסטר בוי. הלבים שלך עושים לי את היום. אוהב אותך מיסטר בוי, הרבה תודה אחי. אחי, תופס ממך גם אחלה בן מיסטר אדם בוי. חכם. תודה רבה. כן, אשכרה יריתי, זה לא החשיב את זה.
טוב, זה רשבי אוקיי, מה כנראה. הטקטיקה, IGL? אני לבד ב-A. תפקף אותם. אז אני אלך מידל, איך הוא לבי. יש 3. או שמישהו מכם רוצה ללכת מידל. וואלה, אם הם הולכים את הפיסטול, זה יהיה משחק צמוד. הם יצאו לכם או B או מידל. הם לא יבואו. לא, פדרו, אל תלך לשם, אל תלך לשם. לא טוב? טוב. לא, זה היה פלש 3 בי. ראיתי רימון ב-A. יש A. אחד מידל. זה קונטקט. סייט, כבר סייט. וואו. זה רק אחד יצא שם גונן? אחד אחד פה, פורקליפט אחד מת. פה. אחד בי. רק 2 בסייד. אחד למעלה, בוס בכזה שם. זונה. לא בן עכשיו זה זונה. משחק צמוד. יו בנברות, בלה. עשה שם דרך, בבי. כן, הם עשו 2. לא, הורדתי אותו. 2 עשו שם לרק. כאילו... תהיו 1-3-1, תהיו במידל חזקים. אבל אני לא כזה טוב במפה הזאת. שמישהו יקנה רימון גם, אני קונה סמוק לו למטה. לא, אתה רוצה למיד? זה לא 6-7, זה 7-6. זה 7-6. יש הבדל בין 7-6 ל-6-7. רימון לתוך הסמוק במידל. 1-3-1. שזה אבן. יש בי. בי? אחד למעלה, אבן. פורט. בי ארגז בי. זה בי. קיבל את ברור. סיטי פה. שפט אלף. בן שרמוטה עם היה לי M4. 2-1. 2-2, סליחה. זה A? משחקים כמו נוכלים. רוצה לעשות סייב או לנסות להוריד להם לשקם? לא, מה יש אני... לכם קיט שור זיגה. וסמוק. יש לכם קיט וסמוק. כן, כן. ליאור צריך לשים סמוק על הבום ותפיר. לא. יש מצב גם הייווי, תיזהרו. למעלה. קח את הזה. אה. שמעו אותו מהפצצה בגללות. חבל, אתה בקר מתחבא, יש לך קאבר בגלל העדכון החדש ואז אתה מרים נשק. מה זאת אומרת כבד? זה דפוק עכשיו, אם אתה מאחורי חפץ זה לא משנה המרחק. היית לא מת לפצצה פשוט, והם מתים. באמת? כן, זה לפי חפצים, אם אתה קרוב לפצצה ואתה מאחורי חפץ אתה לא מת, כאילו. זה מוריד הרבה פחות דמג'. מאחורי קיר וזה? קיר, או נגיד האוטו הזה, ויש שם גם אוטו וגם קיר, כאילו. זה אקו, לא? זה חייב להיות אקו מה שאנחנו עושים. בוא נעשה להם מיט עכשיו באמת. משחק ב-A עכשיו. פדרו, רוץ פשוט לרמפה יוצא לך פלאש. רמפה פה במידל? זה רמפה, לא משנה. פלש בבי, הם הולכים לבי, נראה לי זה בי, יש הרבה פלאשים, הרבה צעדים בבי. אבל יכול להיות שזה גם יהיה כאילו. הם כבר עשו פייקים כמה פעמים, הם אוהבים. כן. אתה שומע משהו במידל? 1A. הם הולכים לבי. לא, נורי מידל, בום בבי. אחד מידל עכשיו? לא, שכונה. נו, איך הם פתאום מזיינים אותנו ככה? למה הם ביי? אני לא מבין, מה קורה פה? למה שיהיה בדור? אני לא רוצה להפסיד את זה, הם גרועים. איפה הכסף? אל תקנו פול. נפסיד עוד ראונד אחד ונזיין אותם. אולי נהיה יותר אגרסיביים במידל ונרוץ. טוב. הבאתי לך דיגל, פדרו. למה פדרו קנה ככה? אל תקנה פול, פדרו, אל תקנה פול. כן, בטעות. מה, נקנה ריבולבר? אני אנסה. הרבה כסף. הם מבין. בן תפל, עזרה. נייס. חשבתי זה בן אדם. זה בי? זה בומב גם. ואחד בבנט היה לו, הרגת את זה בבנט? יש איפה להרים לא HP. דברים. אפס HP. איפה 0 HP? ביבי. על הבום, תירה. דני, תירה. אני יודע. האחרון לא ידוע, חבר'ה. האחרון לא ידוע. יש לכם בומב, נכון? אתה תבוא לו מאחורה, רונן. לא. מאחורה.
הוא בא לסיטי. יש לי נשק להרים איפשהו? כן, יש פה ערימות. ניקו, תשאר ניקו. פה ואני פה. כן, כן, ניקו כן. בא לסיטי את זה. תן לי סון. אל תפיק רונן, תשאר שם. לא ראית לו הרבה? הורדתי לו נראה לי. שתי יריות. שקט. הוא יריה. הוא יבוא מלמעלה או מלמטה? נראה לי התכוון לראש כי רונן מסתכל על הלמטה. נייס חבר'ה. כאילו אני לא מכוון פה, יש לי קונפיג שונה פה מה משתמש בפייסיט. אני קונה ארופ. וואי. אתה קונה ארופ? רק אתה רוצה להיות פול יוטיל, אני אקנה לך פדרו, תבוא איתי ל-A. פשוט אני עושה לך... תביא לי M4. פלש לך סמוק. רק בוא איתי לבי, בוא איתי. תביא M4. פורצי או משהו? אני אשים סמוק, אתה נכנס לתוכו, מסתובב ואני עושה לך פלש פשוט. בא עם לא איין משחק כאילו. דפנסיב? לא עדיף? כי הם משחקים עם לורקים כאילו. אז יש סבירות גבוהה שיש שם מישהו מאחורי הסמוק הזה. תהיה מוכן, פרוץ לסמוק הזה, אני אשים לך פלש. מוכן? רגע, תעמד, יצא פלש. מי אין דתה אף במי? אחד. דחוף את זה, דחוף את זה. אתה מביא, הוא רק מחזיק לו. בן שרמוטה. נראה לי למעלה רונן. איזה פיק מטורף הוא הביא. כאן נשאר. מה זה? פרצתי סמוק. מי מחזיק את זה אחי? אחד בי מיין. בי בן שרמוטה, למה אני יורד אחי? למה? כנראה 2 בי מיין חבר'ה. 2 בי, כן. זה צפוי אחי. כנראה יפרצו תביאו את סיטי גם. הריטק הזה. אין לכם קיט לשתכם, תביאו את הריטק הזה בבקשה. מתים לפרוץ סיטי. יש לך מולוטוב זה טוב. יש 2 שם. 2 פייט, רונן. מה זה? איך יריתי ככה? איזה גרוע אני. לא, גם אני לא יודע איך הם תפסו אותי שם באבן, הם ידעו שאני באבן, הם עשו... הם מביאים את המשחק הזה אחי, מה זה? אולי תביא אופ רונן במקום... קח לי אור. אני אשחק פשוט בסייד בהם... אחי, מה זה חנונים? בוא לא נביא להם לנצח, זה באמת המשחק הכי קל שנקבל בזה. אני פשוט אשחק ממש בלי להפיק. נראה לי שמישהו יחליף אותי. אין לי כוח לעבוד עליו, סיינדקט. עזבו זמן. יש להם פיניים. יאללה, אני אחליף אותך, ליאור. לא משנה אבל. כן, יאללה, אני אחליף אותך, לך. אם אתה רוצה אני יכול להביא לך... רוצה פלאש רונן? לא, זה שקוף. יש במידל. רונן, שמו סמוק מהמיין. נדיר, רואים אויבים, רק לדעת. הם עושים רעש... הם עושים רעש... NBK, וואי NBK זה מטורף. יש A. אני מבקש. יש גם בי... יש הרבה A. יפה. נראה איך בי. יש ב-A הרבה? הרבה, מה ארגז, אני עיוור. בדור אחד. נרו בי גם. אני בבי. נייס. נכון היה ביבי, הוא יבוא לייט מיטלר. הכל טוב, אני פה. יבוא לפדרו. כן, מי, פה. 1 HP. אני חושב שיש לי על הפיונר. הוא ליטרלי היה 1 HP. הוא לא היה 1 HP. לא, כאילו אתה הורדת לו ואז אני הורדתי לו 1. תביא תרמו. אור. תודה רבה לרלן. מה זה? מה אתי רואים איך הוא אויבים? גנב את לדעת? זה, אני לא יודע אם מטורף. נראה אויבים, זה לא בטוח אחי, כאילו זה היה לי משעמם. נראה לי בי אוהב אותך כבד. חכר, תודה רבה על התרומה. אני הולך עוד פעם ל... לא יודע, מה זה לראות עוד פעם את מי ששונא אותנו? זה כאילו יש על זה מלא כתבות בלי קשר כל יום, לכו כאילו. 3 זה, לכו 3 בי. אני אלך לבי, דני. תקשיב לי רגע, מי איתי פה? פטרו, אתה רוצה בוסט לשראוט פשוט? לא, אני תמיד אני מגן אעזוב פה. אותך. מגן הם לא פה. יצפו לזה. פה הכי טוב, קלאסי. יש אינפו, משהו? אני בא לרמפה, להייווי. מי איתי במידל? יש 3 מידל, 3. אל תפיק ליאור. עזרו לי מידל. הוא נכנס לוונטה. לא נכנס. תביא אותו, אני ארוק. אחד ב-A. וואו, אוקיי, הוא בסייד, פדרו! לא שמתי לב, הם היו בשיפט. הם עבדו עליי. לא, אחד פורקליפט, אחד גרוע. צד שמאל של המיין, נו. מה קרה פה עכשיו? מה איזה תייר פדרו, אחי? אני בפלנק. די, למה? רק, למה? אבל למה אתה זורק? מה זה הפליי הזה?
נייס, דני. אתה יורה באוויר סתם ככה, נשאר עם כדור אחד! בטעות נלחץ לי אבל, מתנצר. באמת. נלחץ לי בטעות. באתי לעשות לו... תביא את האופ. אני... 21,000... 2,100 דמג' אחי. תביאו אנפור לפדור, לא כסף. טוב, קח פדור. וואלה, אני פורץ דור, הם תמיד באים דור, הוא לא יצפה לזה. אתה מפיק מידו או זה רק... אתה יכול לשים סמוק מיין? אין לך סמוק. הנה, הבאתי, אני אשים. בכל הגיימסנס מטורף שלי, הם ירוצו בי עכשיו. אז אני לא יודע כבר סמוק, אני... נראה אם אני יודע לשים סמוק. זה לא טוב, זה בסדר. אתה תפסיק לחסום אותי. זה בי? רק? בי, 100%? ארגזים. עוד. וואלה, אין אף אחד ב-A או מידל. 2 תפסו אותי. אוי, מידל! איך הוא ככה מצפה לזה אבל? להישאר שם כאילו בראש שלי רציתי לרוץ לטי-ספון, ואז הוא לא יהיה... נאלצתי להילחם. מה שקרה, תראה איזה קומפטטיב מאץ' זה. יכולים. ב-איווי. לכם... תרוג אותו ב-איווי. לך תשמור. מצב הוא דחף את הזה. עזוב אותו ותפחד מהזי, נו... אנחנו נפסיד את זה. הם לא חושבים בהיגיון, יש לך מלא מטרות מקדימה, רק מטרה אחת מאחורה. תסתובב ותהיה רק מול מטרה אחת. דני, תזוז כמו לשאל, תעשי נבדוק, אני אפיק לי. אני לא יודע, אני הולך לשחק A מעכשיו. ואז שתפסו אותי בפלנק. יש מצב גדול מידל. כן, יש מידל. לא מאמין שלא הרגתי אותו. 1 HP. עצמו על פטרו. בן זונה איזה מולוטוב, אחי. אתה לא מסתכל עליי. לא, אתה הולך למות. תברח. כשהוא היה בתנועה, פחדתי לפספס אותו. הם לא הלכו לבי? אחד מילי. אנחנו ליטרלי הפסדנו את המשחק הזה, אני באמת בשוק. הם ממש גרועים אלה שנגדנו. לוקח לו את היצר. טוב. מה, אתה רק במיין. יש לי קיט אני. שקית. עד שתגיע, אבל... לא, נראה לי זה סייב. הנשקים שלנו יותר חשובים מזה, אחי. יותר חשובים מזה. תנסה שהם יתפוצצו אולי, לא? תחזיק אותם מהסיטי ספון. או מפה. זו. אני מת אחי פה. לא אמור למות, זה לא הגיוני. לא אתה שורד. אין לכם גם כסף לזרוק נשק נורמלי, רק פאמאסים. יש לי כסף. אין כסף. קחו כי אני אקח, אני אצטרק את זה בזה. אתה רוצה פאמאס או סקאוט, פדו? מה הם עושים במידל? הם תמיד נלחמים שם? אבי פאמאס. שמישהו יוציא סמוק למטה, אני אוציא מולי למעלה. שמישהו יבוא איתי, צחקו 1, 2, 2 כאילו. שאתה בי רק. אני אצטרק, אני בבי. אני יכול לשחק בבי לבד עם ה-MP9. מידל פרץ עם סקאוט? שהוא לא פרץ, סליחה, הוא מפיל. 1B? 2B? 2 באים ל-A עכשיו, גם שמעתי אותם, שמעתי ש2... איי אאוט, פורקליפ. פול. אין, חייב עזרה ב-A, אני לא יכול. צריך לשמור את זה. עולה. ג'י. לא מאמין שהפסדנו את זה באמת. עוד בגלל ליאוס לייף. שנייה, אני שם חדש לזה, אני נכנס חדש ל-CS. יש לי תקוע. אם אני ב-A אני אונס באמת.
שנייה, אני בא. תשמע, איזה מפחיד זה. רגע, אני בא. וואו. תביא M4 אחד, רונן. שנייה, אני בא, זה... יש לי רעיון איך נעפיל עליהם. אתה תגיד להם בינתיים, אני צריך קונקט. תתפתחו 3 ב-highway. כן, גם כותבים פרי פלסטיין, פליז תתרכזו. נכון יש את ה-highway למטה בצד שמאל, כאילו הלונג ל-A. תשחקו 3 באזור של הקופסה שם. אני אלך איתכם, וליאור סלייף ודני שילכו ל-B, וישחקו פאסיב. לא הבנתי, אתה רוצה לשמור את המידל רק מההייווי? כן, ונפתיע אותם, נעשה להם, נהיה שם 3 שחקנים. זה מקום... אתה לא רוצה שניקח קרבות נגד הבוסט. לא, ורק שדני וזה, תשחקו פאסיב, ממש פאסיב. וואו. פה אל תקים פתאום, שם פלש ובואו לפה, תשחקו מהאזור הזה, 3. שיפט. בוא לפה, רונן. תהיה פה, פדרו. תהיה מוכן מה? לרדת, תהיה מוכן. למה אתה שם, פטרו? נו, אתה לא מקשיב! אה? אני בא. יש ב-A. יש ב, יש ב. אתה רואה, נו? אחד בבי. תמיד ככה אחד אחד. בבי לרקר. כן, זה הלרקר בטח. אחד לא, אחד לא. אין זונה, אני לא אורד. דני רוטט, תתעורר. מידל. טוב, אני עושה אותי את הכל טוב. אחד בזי, בתוך הזי. הוא בן שרמוטה הזה. מת. אחד שם היידה. יפה. יש לי פלאש להוציא. פה, רק איפה שחקן. אחד, דני איפה האחרון? מיד. בזית. מידל? אני מחזיק את הזי. לא אמר. וואלה, רק שחקן טופ ארצי. באמת, אני מרגיש פה לאגים אחוז שרמוטה. כן, אני יכול להדריפ... פדרו, M4A4 או M4A1S? איפה. אני ורוני נלך רגע. אני חייב סמוק, שמישהו יקנה לי... או ש... תעיף את האמפור, תעיף את ה... טוב, לא משנה. תלכו 3 ל-B ותהיו אגרסיביים, אל תהיו פסיביים. קח. אני אגרסיבי בבי. אני אוהב את הפלאים האלה. לא, פדרו, בוא לפה, משחקים קרוב למיין, אחי, צמוד למיין. וואלה, האמת, כן. אבל טהור רק תשחק את זה. מפתיע. יש פה. רש. מידל, וואי, מידל הוא מגיע זי. עוד אחד. מגיע זי, רגע, אני אתן לו מאחורה. לא מאמין, נו. אין זונה. אתם יכולים להביא את זה. הם באים לבי? הם יודעים איפה כולכם. יכולים לחזור ל-A גם. הם חוזרים. נראה לי רצים ל-A. לא, כן, כן. נראה לי. הם פה. הם פה, אבל הם... תעזוב בשיפט שלכם, תעזוב בשיפט. פדרו כבר יכול לרוץ, הוא לא צריך שיפט. שאליו יעזוב בשיפט. יש פה לור. תיזהר גם מההייווי, פדרו. טוב. לך לאליור, רוץ לאליור. עצמינו יש לי A. פלאש, פדרו יש לי פלאש. אחד מיין ואחד סייד. אני חושב שהם הפסידו את זה, צ'אט, אני חושב שהם הפסידו את זה. נראה לי בצד שמאל שאתם יוצאים מהשמאל קרוב. אני רוצה לרוץ ימינה. תעלה על הקופסה הצד ימין הזאת. כן, בדיוק. בוא. טוב ליאור, טוב! אני לא מאמין שהבאת את זה נשבע, אני לא מאמין. יאללה חבר'ה, חייבים להביא את זה עכשיו. אשכרה מדקדק לי בצ'בוקו. Clip that shit, send in my Discord. Clip that shit, איזה קלאס. וואלה, נראה לי זה הרגע הכי טוב שלך בחיים ב-CS בכל הקריירה. יואו, אחי! מה זה לא האמנתי בהם? פאקינג גו! חבר'ה, יאללה, בואו נביא את המשחק הזה, חשוב. אני על זה, רק אתה רוצה לא לשחק זה, אני אשחק בי עם פשוט לא... תנו לי להיות ב-A, אני קרנף. אני וליאור בבי, ושחקו פדרו ודני. יאללה, סבבה. דני... ב-A אני גדלנו אותם. עשה את מכוון וייבי, ופדרו פה. לא, אני אשחק, אני הכל טוב, אני... רק, אתה רוצה שאני מוכן עם מולי? כן. סבבה. אתה רוצה לפרוץ? מחזיק. לא. אבל זה ישים מולי? דני, אתה רואה משהו או שפחות? שימו לי שם אף לפה אחד אחר. מולוטוב. אני כנראה שם זה שם מולוטוב, תביא, אבל. תביא, תביא. אני יכול לעזוב אותך? אתה יודע מה, אני שם סמוק ואני אעזוב אותך. כן. אני אעזוב אותך. נלך לרונן ל-A. אני מתאמת משהו פה מוזר. נייס. עוד אחד, רק? צד ימין קרוב, צד ימין. לא. איך תעזור לו? נייס, רק. אתה תעזור לו, פדרו. יש מצב שאין כלום ב-A. דיפולט.
הם דיפולט, הם דיפולט. תנו לך, אני מחזיק. דיפולט איי. פתחו לי את הדלת. תכוון בי כיף אליי, הם יבדקו אותך. מחזיק מיין, נייס, עוד אחד, לא? מחזיק מיין בשבילך לראות. לא, יצא עוד אחד דלת, סגר אותה, עכשיו עושה פיק טריפל. מת. נייס. אני מחזיק 3 מיין. על 1 חבר'ה, לא להפיק סתם פיקים יותר. פחדתי מאמן, אחי, מי יוצא 2 דלת? זה פליי שהולכים אליו אחד, אז זה הופתעתי, אבל עשיתי לו מלא דמג' לפני שמעתי. נכון, הוא לא יכול להיות מיד. לא, לא כזה מהר. בי. לא מאמין. בסדר, שלכם. אוי, לא. לא יודע שהוא פרץ. יש לו ארופ, יש לו ארופ. רגע, אני שם פלאש. גם אני גם. דני מת, אני חושב. תיסעו ביחד, טוב מאוד. נייס. תעשה את זה, תעשה. נייס. נביא ארופ, עוד אחד. כמעט עשה עורף. We will after we murder some babies. אוקיי, מה הטקטיקה? תשמע, אפשר לעשות כמו שעשינו אני ופדרו, ואנחנו נחזיק אותם עם אופ. במיד, כי עכשיו נראה לי הם ישחקו מתחזק. בסדר, אני הולך עם מישהו. הרי מה במיד עד עכשיו? שקר, מה? נראה לי משחק דיפ בובי. אני רוצה לפרוץ את הדלת. אין אף אחד במיד. עדים בי? אחד אבל. איך הוא קרוב כבר? זה בי? זה עמק, עכשיו הייתי בטוח שאני בספאון טוב דווקא. יש להם בי סייט חבר'ה. נסחר להביא לי, נסחר להביא לי. הם שמו פה דאבל או! אחי. לא, איך... אחי, מה זה? הוא פשוט ציפה לפוש דלת! הבומבה מידל, תדעו, הבומבה מידל רק. שקט. אבל אני הולך בי. זה באסה. עוד אחד מיין? אתם מה, עושים ריטייקים, מה הוא עשה אחי? מישהו נשרף את עצמו, לא? איזה ארגן, רק... נייס. נייס טראם. אין לה כסף לרק, איזה unlucky. שבדרו יזרוק לו. תשמע, צריך האופר בבים, הם פיקים בי מיין, זה פרי קילס רק, כאילו, מה אני לא תרצה? יודע למה האופר לא משחק בי. אני... הנה, יש לי עורף. אוי. אתה רוצה שאני אשחק או בי תביא? לא, אני אפיק, יש לי פיק. נפל לי. נפל לי. את האמת, באמת הייתי צריך לאמץ יותר ארבע בסיטי. הם צפויים. תביא לי איזה. הם כל הזמן מפיקים, זיינו אותם. תשחקו תקשיבו, אותם. אני רוצה לצאת למידל לקבל בוסט. תביא עוד עורף, פדרו, זרוק עוד עורף. זרוק עכשיו. תבואו איתי למידל רגע. ליאור, לעשות קאונטר בוסט. אני אבוא איתך. אבל סתם יש פאוואפ, ליאור. ימין? אני פה, אני... תקדם. תקדם, קדם, תן לי בוסט, תקדם. נייס ניק, וואי. נייס, אני נייס. בא. זה היה אחד קרוב נראה לדעתי. כן. ניק, אתה שומע משהו? יכול להיות הוא רוצה עוד אחד רק. אני מחזיק לך את זה. איך הוא יודע? אני יודע, הוא יש לו וולאק, אחי! הוא כל פעם עושה לי את זה! וואלה, הוא גם, תדע לך, הוא מוזר מאוד השחקן הזה. אחי, כל פעם שאני עושה משהו סטיקי, ברו יודע, אחי! יכול להיות מידל לא? הוא יוצא גם רק על זה, כאילו אין עוד סכנות בעולם! מה אתה מחזיק? אחרון וולאק. זה... הנה, אחרון מידל. אוקיי. כנראה יבוא אליך, ניקולה. אני גם חושב הוא יבוא לבי. הם בלייב? אתה יודע פה בלייב? יכול להיות שהם צופים באמת הבני שרמוטות האלה, כושלה עם אמא שלהם זונה. היי. זה סמוק כזה. בסייד. סייד. לך מהר. אולי תחכה לפדרו. כן. יכול להיות או בסמוק או בטריפל. עדיין בסייט. נייס, רק, נייס. טוב, רק ענק. תקשיבו, אתם רוצים זה לנצח את הראונד, מה שאנחנו צריכים זה להחזיק את בי מרחוק, את A מרחוק לפוש, ואז לעשות לייט בוסט במידל. אנחנו נתפוס אותם בטוח. מה אתה רוצה לעשות? לייט בוסט מידל, ושתי שחקנים מצדדים את הפינות. אחד מחזיק פוש B, אחד מחזיק פוש A. ואחד נותן בוסט לשתיים. לי ולרק תביאו בוסט על המידל. מה, זה באסה שהם... זה, רציתי להציע אותך שם הם עשו ריבי לסמוק.
פחות הרגת אותו. אני מעדיף לקחת פייטים במידל מאשר לעשות מרק בי, אבל אם אף אחד לא רוצה... הם זורקים, אנחנו ניקח פייטים, בדיליי, כי הם שמים את כל הניידים שלהם, וואלה, התחלה שם. אני אדפוק בוס לייט, הכל טוב. אז אני אחכה שמישהו לניידים. יעמוד פה לפוש, שיראה שאף אחד לא בא, ואחד בצד שני. רק תנסה לקחת קיל בבי אולי. נביא לכם בוס. זרו ממיד. חכו לניידים שלהם, ותחזיקו פושים. מי ייקח איתי בוסט? אני אתך בוס. שמו לי סמוק מידל, אני לא יוצא ממנו. מחזיק פוש. בואו, אני אעשה בוס. תעלה אותי ודני. אוקיי, רגע. אוקיי. שתיים שם. אחד ירמופ. אמא שלו. אחד פרץ, פרץ מן, לא. איך, אבל אמרתי לכם להחזיק את זה. תשמע, זה כזה שקוף, הם כל כך שקופים שזה כואב לי הלב להפסיד את זה, משהו באמת. מצחיק שהם שתיהם החזיקו את זה, כאילו הם ידעו. איפה אתה רק? וואי, לא שווה אחד ותעצור. רון, יש נראה לי לכם את הם בי. שותים. איפה החבר? רק מסתכל פה. רגע, חכה שתירגע, ליאור. יכול שלרק יש קיל. מה מצבך? הוא אני בהדשוט מחכה בבי, לטיפים. מכוון אבן. אוקיי. אתה יכול לשים מיוטים? כן. וואט דה פאק? מה פגעתי עכשיו? למה שהוא יחזיק את זה בכלל? מה פגעתי עכשיו? משהו מוזר, כי הם לא בסיטי ולא באבן. יכול להיות זר סיטי ואבן. לא נראה לי הם פה רק, מה פתאום? מצד ימין סיטי, ואחד ונטה, אחרון ונטה. רק בוא אליי. יש לך פלאש עליו. טוב מאוד. שמע, אבל בטר סטפ-אפ איזה טוב תפוח, במאניטיים. מישהו ראה מה פגעתי בגדל עכשיו? מה שמוזר פה שרמוטה זה שהפקתי בהתחלה ושתיהם החזיקו כאילו למעלה. מוזר פה שרמוטה. וואלה, ליאור, כן. מפתיע. תקשיבו רגע, רק לך לבד למיין, תוציא לנו פלאש, נצא 4 מהדלת פשוט. משהו מוזר. נראה לי אני אחזיק פוש של בי מיין עכשיו, יש לי הרגשה שהם יפרצו. אבל בסדר, אנחנו עושים פליי מהיר, אתה לא צריך לשמור את זה, אנחנו נכנסים מהר ל-A. אין מה לשמור את ה... אין זה. בעיה, סבבה, אז אני אכנס איתכם, אין לי למה. שומע, רק לעשות. נשאר, מה זה? רק לך לימיין. אחי, אני 30 HP כי מישהו הרביץ לי. אתה מוציא לנו פלאש, אנחנו יוצאים דרך הדלת, תעשו פה שיפט. שמעו אותנו, כן? אתם בדלת, רק אני בדלת, אני מת, איזה מטומטמים אתם. נראה לי פרצו פה, רונן, את המידל. טוב, יאללה, תתחילו לעבוד. הם לא הייתי 30 HP. רב בקער, אחי. סליחה ליאור. לא מאמין שהוא הרג אותי, אחד איי-ווי, צד ימין. יבוא לך מים עוד אחד, M4A וונס. לא, הוא לא יבוא לפה רק. זה, אני אעשה סמוק. אתה פתוח לסיטי, פדרו, הנה, עכשיו הסמוק. נראה לי איי-ווי, לא? מיין. רגע. הדלת פתוחה עדיין, אז תיזהרו. כמו מיין. טוב, פדרו, ענק. אחרון בסמוק של הסיטי. רץ. רק 6-7 HP. שיפט מצד שמאל, כן, מפה שיפט. מה יש? זה לאג, מה זה? טוב. GG, לא? כי אתה לא מבין שאתה פגעתי בגדל. בסוף אז הבאתי צ'וק. מה זה היה? אחי, לא יודע איך פגעתי. מה זה היה רולבנג, לא? GG נשבע. לא. I freed them. איזה כיף זה להביא את המשחק הזה פתאום. מרגיש אחרי סקס.